נחזור אליה לקראת סיום ממש, ומכאן כמדי שבוע לתהליך עירות היסטוריה במערכת דה מרקר עם שלל מקריה, שלום טלי. והפעם אנחנו עם לחץ ושחיקה לעבודה, די קרוב לכולנו כאן בישראל. נכון, נכון, אם כי אתה יודע, לחץ והשקעה אמיתיים קורים בכנסת היום. ברור, שמה באמת אנשים לא יודעים מה יהיה המחר שלהם, חלק גדול מהעבירים. יש שם אי ביטחון תעסוקתי מאוד מאוד גדול בכנסת, כל שנתיים. בדיוק, אבל יש להם כל מיני מצרכי זהב וכו'. אנחנו מדברים היום על מחקרים של דוקטור שרון טוקר מאוניברסיטת תל אביב, חוקרת ישראלית, מחקרים נחמדים שנערכים לאורך הרבה מאוד זמן. הפעם המחקר המרכזי שלה בדק את נושא החשש מטרור. האם אתה פוחד מטרור? אני באופן אישי, כן. נו, מה, את יודעת, מי לא בישראל? כמו כולנו, בדיוק. מה שהם עשו החוקרים האלה, זה היא וקולגות שלה, הם בדקו אחרי האינטיפאדה השנייה, במהלך האינטיפאדה השנייה, כמה החשש מטרור משפיע על שחיקה בעבודה. שזה כאילו נראה כמו דברים מאוד מאוד שניים. איך זה קשור לזה? מסתבר שמאוד קשור לזה. שחיקה זה בעצם הלמות או הידלדלות של משאבים שיש לנו שהם מנטליים, קוגניטיביים, פיזיים. זאת אומרת, אם אתה עסוק בלפחם מפיגועים ומטרור, אז אתה, יש לך פחות ראש לעבודה. זהו, אז אתה יודע משהו, אתה הולך פה צעד אחד קדימה, אבל יש צעד אחד אחורה. מסתבר שכשאתה חושש מטרור, אתה סובל מאוד מנדודי שינה. ונדודי שינה זה דבר שמאוד מרגיש פיזית. וכשאתה חלש פיזית, אתה הרבה יותר שחוק בעבודה שלך, הרבה יותר קשה לך לעשות את העבודה הזו, כשאתה סובל מנדודי שינה. עכשיו, מה שהם עשו החוקרים האלה, הם בדקו 670 איש, שזה דאטה די גדולה, של אנשים שבאו לעשות כל מיני, פגשו אותם בבית חולים, תוך כדי מבדקים, של מבדקים בריאותיים, שאלו אותם כמה הם חוששים מטרור, שאלו אותם את נושא נדודי השינה, גילו שככל שאנשים חוששים יותר, ככה יש להם יותר נדודי שינה. במקביל, בררו איתם עוד כל מיני אינדיקטורים של שחיקה בעבודה, ומסתבר שכל שאנשים דיווחו יותר על חשש מטרור, ככה רמת השחיקה שלהם בעבודה עלתה. ופה יש סייג אחד מאוד מעניין. מי שדיווח שהוא קיבל תמיכה מקולגות שלו בעבודה, נשחק פחות. זאת אומרת, מי שאמר, כשאני מגיע לעבודה שלי, יש לי עם מי לדבר. יש לי לדבר על הפחדים שלי לשתף. נו, אבל זה ישראל פה, כולנו אחים ומדברים. נכון שזה נורא מוזר, כאילו אנחנו רואים, מה זאת אומרת? הכל דביק, הכל צפוף, כולנו תומכים בכולם. מסתבר שלא, מחקרים על ישראל אומרים, שכששואלים כמה הם מקבלים תמיכה בעבודה, ותמיכה להיות גם מנטלית וגם פיזית, גם מי שעוזר לי בפרויקט וגם מישהו שמקשיב לכיתורים שלי, מסתבר שבדירוג 1-5 אנחנו מדרגים אצלנו רק ב-3.8. אנחנו היינו מצפים שאם רמת התמיכה הייתה גבוהה בעבודה, אנחנו היינו מוצאים 4.5-5, כך אומרת דוקטור שרון טוקר. אנחנו בסך הכל לא כל כך תומכים אחד בשני. אבל אותם אנשים שהגישו שהעבודה תומכת בהם, והקולגות, אני מדגישה, הקולגות תומכים בהם, נשחקו פחות כשהם חשו מטרור. מעניין יותר לגלות שכשהמנהל שלהם תמך, זה לא הזיז בשום דבר. זאת אומרת, זה לא שינה שום דבר ברמת השחיקה. אם המנהל בא ואמר, וואו, באמת, אנחנו חושבים עליכם, לא אכפת לך, אבל אם החברים שלך אמרו, זה שיחק. בדיוק. אני את התובנה הזאת משאיר באוויר מה היא אומרת על מה שאנחנו חושבים על המנהלים שלנו. בדיוק. מה שחשוב זה שיהיו לנו הרבה מאוד חברים בעבודה. מסתבר שזה עוזר גם בחשש מטרור. אנחנו נעצור כאן. חומר למחשבה בשבילנו. תודה רבה, טלי. להתראות. ואנחנו חוזרים אלינו, הבטחנו בחירות לפני סיום, קודם כל תוריד משהו מסדר היום משהו.